אני לירז מרדכי, בת 35 מרמלה, בעלת עסק לעוגות, קינוחים וקייטרינג חלבי. אני רוצה לשתף אתכם בקורס המהמם והמדהים של ליטל אליהו. ליטל המדהימה, באמת שאני חייבת לה את חיי. התחיל ואני יודע שהייתי נורא סקפטית. לא האמנתי שמסך הכל 4 מפגשים אפשר באמת לשנות דברים כל כך משמעותיים וחשובים בעסק. אבל באמת הופתעתי לגלות שכבר במפגש השני התחלתי לראות שינויים על עצמי, ובכלל להיפתח לתוכן שבחיים לא חשבתי, לא האמנתי, כל מיני חסמים וכל מיני פחדים שהיו לי, שבתכלס לא ידעתי שבכלל קיימים. אז אני בטוחה שכל מי שתעשה ותעבור את הקורס הזה, שהוא בסך הכל 4 מפגשים, אבל באמת שכל מפגש זה תורה שלמה. ואני בטוחה שמי שתיישם ותעשה את כל מה שליטל אומרת שם בקורס, תראה על עצמה שינויים מדהימים והעסק שלה יעוף לחלל, באמת. אני לא אומרת סתם, אני חווה את זה יום-יום. אני אגיד לכם תכף את הדברים שהיו לי, את הקשיים שהיו לי לפני, ועכשיו את הדברים שאני כל כך עושה אותם בקלות, אז זה פשוט שווה עולם, באמת. אני בטוחה ככל שאני אשנן ויותר ויותר את החומר, אני בטוחה שזה, אני אצליח ובגדול, כי באמת הדברים של ליטל עובדים, זה אמיתי, ובאמת זה חובה לכל בעלת. אני אומרת את זה כל כך הרבה פעמים, כי זה מה זה חשוב וזה מה זה משנה חיים. היה לי את הקטע הזה כשלקוח היה שואל על המחיר, אז נורא הייתי חוששת, פוחדת, מה אגיד, היה לי תמיד בראש שזה יקר, והייתי חוששת להגיד את המחיר. ואז כשהייתי רושמת, אני לא יודעת איכשהו זה היה עובר ללקוחות, רוב העסקאות לא היו נסגרות לי. וגם אם כן, אז היו מבקשים הנחה, ואני כמובן הייתי מורידה בלי לחשוב פעמיים אפילו. מה שהיום אחרי הקורס לא קורה בכלל, אני אומרת את המחיר שלי בביטחון שלם. אני יודעת שאני שווה את זה, שהעסק שלי שווה את זה, שהמצרכים והעבודה הקשה שלי שווים את זה, והתוצר כל כך שווה את זה, שאני יודעת להעריך את עצמי. אז זה כבר שווה לי הכל, באמת, כאילו להגיד את המחיר, ולקוחות מרגישים את זה, והסגירות הרבה יותר קלות. חשוב לי נורא לסגור. הייתי לחוצה לסגור, וכל מה שהלקוח היה מבקש, היה אמן. והייתי מסכימה בזה. מה שהיום באמת לא קורה. שוב פעם, הביטחון העצמי שלי עלה, שאני יודעת להעריך את עצמי. וקודם כל אני אומרת את המחיר שלי, כמו שאמרתי, בהרבה יותר ביטחון ובלי חשש ובלי פחד, למרות שהעליתי מחירים. זאת אומרת, בעבר הייתי מפחדת להגיד את המחיר שהוא היה נמוך, והיום אחרי שעשיתי את הקורס, גם היה לי את הביטחון להעלות מחירים, וככה אני גם אומרת ללקוח את המחיר, אפילו שהוא כבר יותר יקר ממה שהוא היה. והפלא ופלא, אנשים סוגרים יותר קלות. עוד דבר מאוד קריטי שהשתנה אצלי, זה מה שאני עושה עכשיו. נורא היה לי קשה לראות את עצמי, מדברת למצלמה. בכלל, להעלות את זה, זה היה וואו, הייתי מעלה את זה ובורחת, לא נכנסת לאינסטגרם עד שהסטורי לא נעלם, ממש ברמה הזאת. והיום אני מדברת למצלמה בביטחון, אני לא מתביישת, אני מעלה את עצמי בלי חשש. לא חושבת מה יגידו ומה יחשבו. זה באמת מדהים, באמת, זה רק מראה כמה הביטחון שלי עלה וכמה הערך העצמי שלי עלה. אז זה באמת מדהים, זה דבר כל כך גדול שהשתנה אצלי ואני כל כך מעריכה את זה ומברכת על זה. ובעקבות הקורס של ליטל, תוך ממש מספר חודשים, הפכתי מעוסק פטור לעוסק מורשה. רק מראה כמה הקורס הזה עוזר ומגדיל ותומך ובאמת נותן את כל הכלים להצלחה, לא רק בעסק דרך אגב, גם כלים לחיים עצמם. אז באמת אני ממליצה מכל הלב, לא משנה כמה שיווק ומחירות, זה לפני הכל. קודם כל ללמוד את הדברים האלה, את הדברים של המיינדסט, את הפחדים שיש בנו, ואנחנו אפילו לפעמים לא מודעים להם, את החסימות, את כל הדברים האלה, זה דברים שליטל מלמדת וזה דברים כל כך בסיסיים וחשובים לעסק, שזה חובה, בגדר חובה. חשוב לי להדגיש, עשיתי המון קורסים של אפייה ושל שיווק ושל מחירות, אבל כל עוד לא עשיתי את הקורס של ליטל, לגלות את השפע שבך, באמת שדברים לא זזו ולא עבדו. לא משנה כמה הקורס היה טוב, חייבים את הבסיס, ואת זה ליטל נותנת בקורס לגלות את השפע שבך. באמת זה קורס כל כך בסיסי וכל כך חובה, באמת שהוא חובה. דברים לא עבדו לי לפני, ולמדתי שיווק, ולמדתי כמה פעמים שיווק מכמה מורות, ובכל זאת הדברים היו תקועים ולא זזים. העניין של המחירות עם לקוחות עבדו לי יותר טוב ובקלות. אז זהו, ליטל, אני מודה לך, אני מעריכה אותך, וכמו שאמרתי לך בפרטי, אני אומרת פה עכשיו, זה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי בחיים, זאת המתנה הכי טובה שנתתי לעצמי בחיים, לי אישית וגם לעסק שלי, ואני רואה את זה יום-יום. ועכשיו אני חייבת כמה מילים טובות באמת על ליטל אליהו המקסימה, המדהימה והאהובה, שאני באמת מעריכה אותה מכל הלב, כי באמת עשיתי קורסים, לא 1 ולא 2. מורה כזאת לא נתקלתי. באמת, כל שאלה, אני מקבלת מענה, אם לא במיידי, אבל באותו יום, וכל שאלה שיש לי, אז זה לפרטי פרטים, היא נותנת לי תשובה, הכל מפורט, ואם יש לי שאלה ותמיד מתזכרת ותמיד אומרת, ודואגת שאני אצליח. השאלות שלי, נותנת לי דחיפות, נותנת לי ביטחון, מעצימה אותי, מזכירה לי דברים ששכחתי. אני לא חושבת שקיים דבר כזה. אז זה גם הקורס שלה, שהוא ממש חשוב, ולדעתי חובה לכל בעל עסק היום. היום חובה. זה פשוט חובה. כל החסמים, כל הפחדים, כל המיינדסט, כל העולם הזה, העולם שנחשפתי אליו, זה פשוט חובה לדעתי לכל בעלת עסק, בעל עסק, לדעת את הדברים האלה, לעבוד על הדברים האלה. זה עבודה, אבל זה משתלם. רואים תוצאות, סגירות יותר טובות, לקוחות שפונים אליי, קהל יותר טוב שאני מקבלת עכשיו, ובאמת, הכל תודות לליטל המקסימה והיקרה. בקיצור, אני מאוד ממליצה לכל בעלת ובעל עסק את הקורס של ליטל אליהו, לגלות את השפע שבך, שזה קורס חובה לדעתי, לכל בעל עסק, באמת, זה קורס שהוא משנה את החיים, משנה את הגישה, משנה את המחשבה. הכל נהיה יותר קל, הכל יותר גמיש, הכל ביותר כיף, בנחת וברוב.